מסר מהגאון הינוקה, הגאון הינוקה שליטה על המצב. אתמול, היום יום שישי, אתמול היה שיעור בראשון לציון, שהשתתפו בו כ-300 מפיצים של העלונים, והיו שם החברים שלי, והינוקה, הצדיק הינוקה שליטה דיבר על המצב, והוא אמר דברים, את הדברים הבאים. הוא אמר שהמלחמות, מה שאנחנו רואים את המלחמה בדרום, זה לא ייפסק עד ביאת משיח צדקנו, עד שיבוא המשיח. הוא אמר שכל המלחמה הזאת יש כרגע בשמיים ממש מלחמה בין השרים של האומות, כאילו, וזה מתבטא פה במלחמה. וגם הוא אמר ש זה בעצם כל המלחמה הזאת, זה מלחמה של הסטרא אחרא בקדושה, וכמו שאמרתי, זה לא ייפסק עד שהמשיח יבוא, בעזרת השם, במהרה. יכול להיות שהוא אמר מלחמות, אולי מלחמות בעולם, אני לא יודע, אבל בוודאי שדיבר על המלחמה הזאת שאנחנו כרגע נמצאים פה בארץ, כרגע בדרום. אז זהו, אז זה עד כאן המסר, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה לראות את הגאולה ברחמים בקרוב, במהרה, משיח צדקנו, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, אמן.